שלום לצופי ערוץ טוב, ערוץ אקטואליה יהודית. היום אנחנו נדבר על התפשטות האסלאם והפרוגרס בארצות הברית. יחד איתי נמצא חברי הטוב דוקטור צבי סדן. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף ליחידה, להיות חלק מהשותפים שלנו, החברים שלנו, מועדון הצופים שלנו. להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים. כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל, ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב. אז אנחנו מאוד נשמח אם תצטרפו ותהיו חברים שלנו בערוץ טוב. נשמח מאוד גם אם תעזרו לנו לקיים את הערוץ הזה שהוא ערוץ התנדבותי, ערוץ לאומי התנדבותי. ולשיחתנו, שלום צבי. שלום ירון. מה נשמע? בסדר. ימים לא קלים. ימים מעניינים, עשינו אז אומרים. אנחנו נדבר ככה בהמשך לשתי שיחות שאני קיימתי בעבר כאן, לגבי התפשטות האסלאם, והדגש שלי אז היה על אירופה. היום נדבר על ארצות הברית. בעצם התהליך הזה שאותו התחילו באמצע שנות ה-80, ערב הסעודית וקטר, נמשך ולא פסח גם על חלקים אחרים בעולם. המוקד שלהם היה בתחילת הדרך אירופה, בעיקר בגלל הגרעין המוסלמי שנותר באירופה, היסטורית באירופה אחרי מלחמת העולם הראשונה, על חלקים נרחבים מאירופה שלטה האימפריה העות'מאנית. בעצם החדירה או ההתפשטות המוסלמית לעולם החלה בפרויקט מאוד גדול שהגו אותו שתי הממלכות האלה, או סעודיה, הממלכה סעודיה וקטר, שבעצם החליטו לשנות אסטרטגיה ולפנות ממלחמת קודש, מג'יהאד, ג'יהאד אדום שאני קורא לו, לג'יהאד לבן. ג'יהאד שהוא לא אלים ובעצם מתבסס על הגירה וכלכלה. כלכלה זה סיוע למהגרים ורכישת נכסים בתחומים מאוד נרחבים של החיים. ואם אנחנו נתייחס לאירופה, אנחנו מדברים על חברות כלכליות, אנחנו מדברים על כמויות נדל"ן בלתי נתפסות, על עסקים, חברות ביטוח, חברות השקעה, כניסה למעורבות כלכלית מאוד נרחבת בענקי הכלכלה האמריקאית, כמו הסיטי בנק למשל, שם הקטרים בעלים של כמה אחוזים מהבנק. לאירופה היה יותר קל למוסלמים לחדור, ובצורה מסיבית הם חדרו גם בגלל שהיו כאלה שהיה להם דרכון צרפתי, למשל ממרוקו ומאלג'יריה, מתוניסיה, ולארצות הברית, וכמובן הרוב היו מהגרים בלתי חוקיים, שהצליחו לחדור בגלל אוזלת יד של השלטונות באירופה. בארצות הברית רוב המהגרים גם כן אינם חוקיים. זאת אומרת, השלטונות אינם יודעים עליהם. תכף אנחנו נדבר על מספרים, ונראה שהמספרים מאוד במרכאות מרשימים, אבל הם יחסית יותר קטנים ביחס לאוכלוסייה בארצות הברית, מבחינה אחוזית. שנות השלטון של קלינטון בארצות הברית היו השנים שבעצם אפשר להצביע על התחלה שמרגישים שיש שינוי מבחינת הרכב האוכלוסייה או הריכוזים המוסלמיים של המהגרים המוסלמיים שהגיעו לארצות הברית. אלה היו שנים בעצם של שלטון דמוקרטי, שבעצם היה הרבה יותר פתוח לנושא ההגירה. לא נשווה אותו לתקופת אובמה, ששם זה בעצם תפס תנופה מאוד חזקה, אבל בהחלט ניתן להצביע על שינוי מהשלטונות הקודמים שהיו בארצות הברית.
כאן גם, צביקה, נכנס העניין הפרוגרסיבי בתקופה הזאת. אז אולי תספר לנו קצת על השינוי הזה שהיה בתקופה הזאת, בתקופה של שלטון קלינטון, בפרוגרס בארצות הברית. הפרוגרס בתחילת שנות ה-90 מתחיל לכתוב את התיאוריות, ממש מתחיל לנסח תיאוריות, ביניהם למשל התיאוריה הקווירית של ג'ודית באטלר, יש עוד אחרות אבל לא ניגע בהן, רק להגיד שהתיאוריות האלה מתחילות להיות מנוסחות בתחילת שנות ה-90, ובאופן כללי הפרוגרסיבים ככלל מחלקים את העולם למדוכאים ומדכאים, כאשר המדוכאים הם כל מי שאינם לבנים. זה לא קשור לרוב, זה לא קשור לשום דבר, אלא עצם צבע העור הופך אותך למדוכא. או המיעוט האתני, או כל דבר אחר. ולכן, כאשר המוסלמים מתחילים להגר לארצות הברית, הם מיד מתקבלים בסימפתיה כמיעוט שנתפס כמיעוט נרדף בארצו. בשלב הזה זה עדיין לא קשור לישראל, אם כי תמיד הפרוגרס קשור לישראל. הפרוגרס והאסלאם קשורים בישראל, לא יעזור שום דבר. כן, הם קשורים בעוינות שלהם כלפי ישראל. בעוינות שלהם בעיקר, כן. אז עכשיו, בנוסף, אנחנו מתחילים לשמוע בארצות הברית באותה תקופה, בשנות ה-90, מתחילה ההקבלה בין מה שנקרא חוקי ג'ים קרו, כן, שהם חוקים גזעניים של המדינה, ומתחילים להשוות את חוקי ג'ים קרו למדינת ישראל, זאת אומרת מדינת ישראל היא מדינה גזענית, אפרטהיידיסטית באופן סיסטמי. זאת אומרת, זה הגזענות טבועה בתוך המערכות השלטוניות שלה. זה מה שקורה בזמן קלינטון. התיאוריות האלה, בהתחלה נראה שהן לא צוברות תאוצה, כי עדיין אין להם את החותמת כשרות של הממשל, אבל הן מתפתחות ומתפזרות בכל ארצות הברית, בעיקר דרך האקדמיה. כן, ללא קשר לשלטון בשלב בתקופה הזה. הזאת, כי זה מאוד חשוב, כן. כי תכף נדבר על ההמשך, ונראה נגיד איך את זה זה ככה, מתחבר. כן, אז נגיד את זה ככה, בשנות ה-90, אם אפשר לדבר על זה במונחים האלה, הפרוגרס הוא הדיפ סטייט, נמצא במצב של דיפ סטייט, הוא פועל מאחורי הקלעים, הוא פועל הוא עושה את הפעולות שלו. בהחווה אפשר לומר. לא בהחווה, אבל לא דרך מתחת לשטח. בדיוק, לא דרך הזרועות השלטוניות, כן. באופן מוצהר. כן, גם בלי הרבה פרסום. ובלי זאת אומרת, פרסום. הם לא יצאו הרבה לרחובות, כמו שהיום יוצאים. נכון, ומדגישים את זה, נכון, ותכף כי הם היו- נגיע לקטע הזה הם צוברים כוח, הם בתקופה צוברים של כוח. ההתפרצות שלהם. כן, הם צוברים איך כוח. זה מתקשר אלינו ולהתפשטות של האסלאם. אז אם נלך לכמה נתונים, צביקה, של ההגירה, ויש לי כאן דוחות של ה-State Department, של משרד החוץ האמריקאי, כך שזה דוחות רשמיים, הוצאתי את זה מהאתר של ה-State Department. אנחנו יכולים לראות, אם אנחנו קצת מדלגים בתקופה, יש לנו את זה על המסך, תודה. אנחנו יכולים לראות שבעצם בשנים מ-2009 ישנה עלייה מאוד מאוד גדולה בהיקף ההגירה המוסלמית לתוך ארצות הברית. ואנחנו כאן מדברים, וזה מאוד חשוב, על נתונים רשמיים בלבד, כי זה כן. של ה-State Department. כן. לא כלולים בנתונים האלה המהגרים הלא חוקיים, שלהערכתי המספר הוא כפול. ככה שאם אני מדבר על נתונים, אז לפי ה-CIA Factbook, שזה פרסום רשמי של ה-CIA באינטרנט, ב-2011 היו בארצות הברית 2.75 מיליון תושבים מהגרים מוסלמים, מתוכם שהם 0.9%. אם אנחנו מדלגים, ב-2017 אנחנו מגיעים ל3,450,000, שזה 1.1. 2020 אנחנו כבר על 1.3, כ4.5 מיליון של מהגרים חוקיים. מהגרים חוקיים לארצות הברית, כאלה שקיבלו
אישורים או ויזת כניסה וגרין קארד, זאת אומרת הם יכולים לעבוד. אם אנחנו מסתכלים גם, וזה מאוד חשוב לקיום הקהילתי של האוכלוסייה המוסלמית, תכף נדבר עליה, אז ישנם 5 המדינות הגדולות שבהן הם מתרכזים, זה אילינוי, ניו יורק, ניו ג'רזי, מרילנד ומישיגן. כאשר ממש כפי שמניתי, כך גודל האוכלוסייה. באילינוי זה 3.7% מהתושבים, מכלל התושבים באילינוי, הם מוסלמים, בניו יורק 3.6%, בניו ג'רזי 3.5%, במרילנד 3.1%, ובמישיגן שהיא מדינה קצת יותר קטנה, 2.4%, אבל שם יש להם משמעות עם כוח פוליטי מאוד מאוד חזק. הריכוזים הגדולים של האוכלוסייה בערים הגדולות האמריקאיות, ניו יורק, קליפורניה, שוב אילינוי, ניו ג'רזי וטקסס. שם מרוכזות קבוצות מאוד מאוד גדולות. אבל אם אנחנו נחזור רגע לטבלה של משרד החוץ האמריקאי, אנחנו יכולים לראות שאם אנחנו יודעים עד למטה, כן, עד 2017, אז אנחנו יכולים לראות את ההבדל. בתחילת תקופת שלטונו של אובמה, מספר המהגרים היה כ-16,000, 2010, 19, אנחנו רואים את העלייה, פה 2011 לא ברור הנתון הזה של המוסלמים, אבל אז אנחנו מקבלים את הקפיצות הגדולות שמגיעות עד לכדי 38 ויותר ב-2016. ואז פתאום, מה קרה ב-2016? ב-2016 התחלף השלטון בארצות הברית. אובמה ירד, פרש אחרי 2 קדנציות, ואנחנו רואים כמעט את כל הקדנציות שלו, את הנתונים האלה, והגיע טראמפ. הגיע טראמפ, והנה ירידה חדה. הוא הבין שבארצות הברית יש בעיה של הגירה, של מהגרים מוסלמים לא חוקיים. זאת אומרת, הוא הבין בכלל את מגמת ההגירה המוסלמית, הגירה של זרים לארצות הברית, אבל הוא שם דגש על הקטע של המוסלמים. היו לו השפעות מאוד מאוד חזקות לטראמפ, ולדעתי יש לו עד היום השפעות כאלה, של אירוע 9/11. 2018 מספר המהגרים בתקופת טראמפ ירד ל-3,312 מהגרים מוסלמים שנכנסו בצורה חוקית לארצות הברית. יותר מ-38 בשיא תקופת אובמה, ל10% בתקופת טראמפ. ופה כבר גם נכנס הקטע הפרוגרסיבי, שבעצם צף ועולה אל מעל לפני השטח. תראה, אני מציין את שנת 2014, שוב פעם אנחנו מדברים על ממשל אובמה, אבל שנת 2014 יש שם 2 אירועים חשובים מבחינת החיבור בין הפרוגרס לאסלאם. שנת 14 מתחילות מהומות מייקל בראון, שהן יוצרות את החיבור בין השחורים לבין המוסלמים. כן, באופן כללי מוסלמים, אבל בפרט עם הפלסטינים. באותה שנה ובאותו חודש, דרך אגב, מבצע צוק איתן באוגוסט 2014, המהומות מייקל בראון מתחילות, אני חושב, באמצע החודש. מי היה מייקל בראון? מייקל בראון היה שחור שנהרג בפרגוסון. ואז התחילו המהומות, כאילו, שוב פעם, רצח על רקע כביכול גזעני, שוטרים הורגים שחור כי בא להם, ועל העניין הזה מתפתחות מהומות קשות מאוד. זה לא דבר פשוט, אבל מה שקורה, אין אף אחד שמרגיע את המהומות האלה, אלא הן מקבלות תמיכה
שבשתיקה. גם העיתונות מהממשל. ליבתה את היצרים. עכשיו, אני הבאתי פה את התמונה, אני לא יודע אם אפשר להעלות אותה עכשיו, של ה-disability justice. ב-2014, שוב פעם, אם אתם יכולים להעלות שם, הנה. כן, זאת תמונה ממה, מה שנקרא ממה, שפורסם ב-2014, לא ידוע מי צייר את זה, אין קרדיט על הדבר הזה, אבל זו תמונה שתופסת חזק מאוד בארצות הברית, ופה מה שאנחנו רואים זה אישה שחורה נכה, לא יודעים מה נסיבות נכותה, אבל שמושיטה יד או לוחצת יד לקטועת יד פלסטינית. עכשיו, בגלל בחלון אתה רואה כן, בחלון אנחנו רואים את המטוס שמפציץ, אז ברור לנו ההקשר הוא פלסטינית שהוטל במום על ידי הישראלים. עכשיו, זאת כאילו סולידריות בני שתי בעלות מום. בין שתי בעלות מום. אחת היא לא מוסלמית כנראה. לא לבנות. כן, אבל תראה, כי הבחורה האפרו-אמריקאית שם, הנכה, אין לה כיסוי ראש. זאת אומרת, היא איננה מוסלמית. לא, היא לא מוסלמית, היא שחורה. לא, זה חשוב להדגיש. ברור. זה החיבור בין השחורים, בעיקר ה-Black Lives Matter, לבין הפלסטינים. ההזדהות. עכשיו, ה-Black Lives Matter ואחרים אומרים שהם למדו את שיטות הפעולה של הפלסטינים. זאת אומרת, הפלסטינים הם מקור השראה למהומות ב-2014. נכון, כי גם מה שכתוב ברקע הצהוב, צבע שאני לא כל כך אוהב, אבל מה שכתוב שם, to exist is to resist. To exist is to... בדיוק, עכשיו תראה. זה בעצם בא מתנועות השמאל הפלסטיניות, זו תנועה כאילו אמרה שמאוד מאפיינת תנועות שמאל פלסטיניות. עכשיו תראה, זה ה-disability justice, רק לסבר את האוזן, זה חלק ממארג שלם שנקרא צדק. כן. הצדק הפרוגרסיבי זה צדק חברתי, זה צדק חלוקתי, זה צדק רפואי, זה צדק חינוכי. מה שאתם לא רוצים, הכל תחת השם צדק, שהוא בסופו של דבר, המסר שלו הוא שלכולם תהיה הזדמנות שווה להגיע לאותם הישגים. זה מה שנקרא שוויון מהותי. באותה תקופה נכתב ספר שנקרא בזכות הביזה, של יהודייה טרנסג'נדרית אחת שקוראים לה ויקי אוסטרוויל, כותבת את הספר בזכות הביזה בגלל מהומות מייקל בראון פרגוסון, ושם היא בעצם, מה זה בזכות הביזה? מה זה הביזה? למה הם בוזזים? למה זכותם לבזוז? כי נישלו אותם. כן, אין להם אמצעים. לא, נישלו אותם מהרכוש שלהם, נישלו אותם ממה שלהם, ולכן זכותם לבזוז. עכשיו, זכותם, לא רק זכותם לבזוז, אלא זכותם להתחיל בוויקי הזאת, היא לא מסתפקת במה שאתה קורא לו ג'יהאד לבן, לא אלים. לדעתי אין דבר כזה לא אלים. היא רוצה אלימות. תכף אני אעיר לך על הקטע הזה. היא רוצה אלימות. והאלימות קיימת. האלימות, מי שחושב שהפרוגרסיבים לא אלימים, שיסתכל מה עשו שם במהומות מייקל בראון ואחר כך במהומות ג'ורג' פלויד. כן, בהמשך. כן. אני רוצה להתייחס רגע לתקופה הזאת, שהיא תקופה מאוד מאוד משמעותית מכמה בחינות. גם על רקע הציור שהצגנו, וגם על רקע ההתפתחויות. תראה, פחות או יותר בשנים האלה התחילה, אני תכף אחזור טיפה על הקטע של איך בעצם קמו הקהילות המוסלמיות בערים השונות, אבל על רקע של התמונה הזאת, אני חושב שזה מאוד חשוב, כי כאן גם מתחילה תקופה בארצות הברית, שוב, סביב 2013, 12, 13, 14, של פעילות קהילתית בקרב האוכלוסייה האפרו-אמריקאית, ששורשים רבים שלה הם מוסלמים, נקרא לזה חזרה לאסלאם. ויש כאן ניצול מאוד מאוד מתוחכם של אותן אגודות צדקה, שהגיעו לאותם, בעיקר בשכונות עוני, והחזירו הרבה מאוד מהקהילה, הרבה מאוד אנשים מהקהילה האפרו-אמריקאית בארצות הברית, החזירו אותם לאסלאם. היום מדברים
על 25% מסך כל המוסלמים שגרים בארצות הברית, שהם בני הקהילה האפרו-אמריקאית. זה מדהים. אומת האסלאם. אומת האסלאם. כאילו, אנחנו יודעים שזה התחיל בשנות ה-60 של המאה הקודמת. נכון, מלקום אקס. כן, מלקום אקס, קרים אבדול ג'אבר, כן. מוחמד עלי קסיוס קליי, כן. כל הדברים האלה. אלה היו סימפטומים קטנים של מעין מחאה חברתית כזאת. אבל עכשיו אנחנו מדברים על דברים אחרים לגמרי. אנחנו מדברים על תנועה מאוד מאוד משמעותית בקרב האוכלוסייה הזאת. אני רוצה טיפה לדבר על ההשתלבות וההתבססות של התנועות המוסלמיות בארצות הברית. דיברתי על זה כשדיברנו כאן במפגשים הקודמים שלי על ההתבססות באירופה. היא מאוד דומה. אותה שיטת פעולה של אותם אגודות הצדקה, או של מי שהוביל את אגודות הצדקה, שבדרך כלל לא ישב בארצות הברית, אלא ישב בקטר ובערב הסעודית. היית צריך לבוא אליו עם פתק. אני רוצה להקים מסגד בווירג'יניה, אני צריך $15 מיליון. ואז אתה מביא הוכחה שקנית שטח, קנית זה, יש לך את זה, אני צריך עכשיו לשלם על השטח ולבנות את המסגד. הוא מקבל את הכסף בשנייה. אני אספר לך אנקדוטה על מה שקרה בווירג'יניה. הם רכשו קרקע בפאתי אחת הערים בווירג'יניה, והחליטו לבנות שם מסגד ענק. אתה יודע, מסגדים בארצות הברית, היום יש בארצות הברית בין 3,000 ל-3,500 מסגדים, אתה מתאר לך? אלה מסגדים שרובם יכולים להכיל בין 15 ל-20 אלף מתפללים. הם קנו את הקרקע הזאת, הגיע להם כסף, הגישו רישיונות, אגב, הם עושים הכל חוקית. הגישו רישיונות לוועדת הבנייה המקומית, קיבלו אישור, תושבים ערערו. זה הגיע בערעורים עד ועדת הבנייה הפדרלית, שאישרה את הבנייה. כן, לפי החוק. אנחנו מדברים על 2013. המחאה שהתושבים הלא מוסלמים עשו, שמסביב לגדר של המסגד, בעת הבנייה שלו, הם הקימו שביל מרוצים לחזירים. זה עזר להם? לא. לא. על השביל הזה בנו את מגרש החנייה של המסגד. אז אנחנו מדברים כאן על יצירה של קהילתיות בארצות הברית. אנחנו יכולים לדבר כאן על אגודות צדקה, עשרות אגודות צדקה, שקמו לפני 9/11, לפני 2001. כן. זאת אומרת, אנחנו מדברים על שנות ה-90, כשנים של הבום בהגירה המוסלמית, החוקית כן. והלא חוקית, כן. לארצות הברית. כן. אלה שנים שבעצם הפרוגרס עדיין היה במעין דממה, אבל השלטון העלים עין, ובמקרה הזה זה שלטון רפובליקני. כן. השנים האלה של תחילת עד 2002, גם אחרי 2002, אלה שנים של, סוף שנות ה-90 עד 2008, אלה שנים של בוש, שאנחנו רואים שיש שם את ההגירה, אבל עדיין לא משמעותית. אז כן. אני רק רוצה להעיר שבתקופת אובמה, אני צריך לשים לב לדבר הזה, שוב פעם, בשנים 2014-2016, מה שקורה זה שהפרוגרס, התיאוריות הפרוגרסיביות, המנהיגים הפרוגרסיביים, עוברים מהדיפ סטייט, מה שנקרא מהדיפ סטייט לסטייט. זאת אומרת, מי שמשדרג את מעמדם זה אובמה, ואתה יכול להגיד לנו משהו על העניין הזה. זאת אומרת, ממש יש פה אימוץ של הפרוגרס כתפיסת עולם נכונה, שצריך עכשיו לשטוף את ארצות הברית בדבר הזה, וזה אובמה שהוא משלב את שני הדברים האלה, פרוגרס ואסלאם. כן, אבל אני טיפה רוצה לפני זה, כי תכף אנחנו נראה מה קרה ב-1994, קם אחד הארגונים המוסלמים החזקים ביותר בארצות הברית, תכף נדבר עליו, משום שהוא בעצם עשה את המעבר הזה בתקופת אובמה. נכון. הקר,
תכף נדבר עליו. אני רוצה ללכת ולחזור לאגודות הצדקה, שהתחילו לפעול מיד כשהתחיל הפרויקט של הג'יהאד הלבן, או אותו מסע הגירה והשתלבות של התושבים באוכלוסייה, לא השתלבות, אלא בניית קהילות חצי אוטונומיות. כמעט אוטונומיות, ללא קשר. למרות שאתה יודע שהם חלקים גדולים מהם קיבלו תמיכות צד מהממשלה האמריקאית. כן. מצחיק, אבל זה... אנחנו מדברים על עשרות אגודות צדקה שקמו בעולם. צריך להגיד משהו על הקהילתיות הזאת, מפני שהיא גם כן משולבת בפרוגרס. כן. מפני שמי שמכיר את Black Lives Matter, הם רוצים להפוך את ארצות הברית למקום של קהילות. מה שנקרא אוטונומיזם, אוטונומיות, שכל אחד יכול, כל קבוצת אנשים יכולה ליצור לעצמה את האוטונומיה שלה, ותראה איפה זה מתחיל. זה מתחיל עם המוסלמים. זה לא מתחיל עם המוסלמים, אבל המוסלמים הופכים את זה למשהו מאוד... כן, הם ישר מתחברים לזה, כי רואים יתרון. תראה, האסלאם... והם מקבלים לגיטימציה לדבר הזה. לגמרי, האסלאם, הפעילים המוסלמים הם אנשים מאוד חכמים. כן. חכמים להרע במקרים האלה, כן? כי זה הכל למען האינטרס של עצמם, מבלי לחשוב כלל על מה שיש מסביבם. זאת אומרת, יש להם את המטרה, שהיא החלת שלטון האסלאם על כל אדמת העולם. כן. וזאת המטרה. הם מסתכלים בצורה הכי צרה כדי להשיג את המטרה הזאת, ולכן הם מתיישבים על אדמות שאינן מוסלמיות בינתיים. אז אנחנו נדבר בפרק הבא, אנחנו נעשה 2 או 3 שיחות על העניין הזה, כי אנחנו לא מספיקים את הכל, אבל אנחנו נמשיך ונדבר על הנושאים האלה בהמשך, על כל הקטע של ההתאמות, על הקטע של העלייה מהדיפ סטייט לסטייט, ונגיע בסופו של דבר למצב של היום, איך הגענו בעצם למצב של היום בארצות הברית, אבל בכל זאת, לפני שנסיים, אני רוצה להגיד מאותן אגודות צדקה, שבעצם גם הפעילים שלהם, היו מוסלמים, הפעילים הבולטים, המנהלים, היו מוסלמים, הם בעצם גם התחילו להוות מעין הנהגה כזאת של הקהילות השונות שנבנו בצפיפות, בשכונות משלהם הם השתלטו, ממש כמו שעשו בפריז, מה שעשו בחלקים של אנגליה, במרסיי או בערים אחרות באירופה. הם בנו קהילות אוטונומיות שנתנו בעצם את כל השירותים לקהילה, לאנשים. בריאות, חינוך, סעד, תעסוקה. את כל, הם סגרו את הכל. סחרו בינם לבין עצמם, כמו האיחוד האירופי. כן. ובעצם הם בנו קהילות עצמאיות, אוטונומיות, וחיזקו אחד את השני. השנים האלה, השנים של תחילת השלטון השני של אובמה, הן השנים היותר משמעותיות בהגירה המוסלמית מצד אחד, ובחיבור שלה עם הפרוגרסיבים בארצות הברית. אז זה החלק הראשון שלנו, צביקה. תודה רבה שבאת. תודה. ותודה רבה שאני נמצא. כן. אבל זה היה מעניין, אני חושב. ואנחנו נמשיך בפרק הבא, תכף נעשה את החיתוך ונמשיך הלאה. בסדר. תודה רבה, יום טוב לכולם, להתראות בפרק הבא. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף ליחידה, להיות חלק מהשותפים שלנו, החברים שלנו, מועדון הצופים שלנו. להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים. כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל, ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב.